כל, יישר כוח גדול למארגנים, לא יודע אם מישהו מארגנים את זה פה, אבל משהו אחר, יישר כוח גדול למארגנים את היום. כמו שכתבתי כאן בכותרת, אז הוספתי לכותרת של השיעור את המילה פתיחה, כיוון שהנושא הוא נושא מאוד רחב. הוא מקצוע שלם, ואני לא מתיימר בזמן הזה שאנחנו מדבר עליו עכשיו להחיף את הנושא או לתת כלים וכל מה שצריך בהקשר הזה, אלא זה באמת פתיחה, זו קריאת כיוון. בזמנו עסקנו בישיבה בנושא הזה בקבוצות שונות, בחברות של עבודת השם. גם בשנה שעברה, קצת, השתמשנו בכלי של הדמיון בחבורה של הכנה לתפילה. וזה נושא מאוד מאוד רחב, אנחנו נתחיל לגעת בו. נתחיל במקור של הרמב״ם בשמונה פרקים, הפרק הראשון, שמונה פרקים לרמב״ם. הרמב״ם מתחיל באמירה המפורסמת, דע כי נפש האדם נפש אחת, ולה פעולות רבות חלוקות. כיוון שיש פעולות רבות חלוקות שונות זו מזו לנפש, לכן חושבים ויחשב בעבור זה שיש לאדם נפשות רבות, כמו שחושבים הרופאים, והרמב"ם מצטט את ראש הרופאים היווני, המחשבה של היוונים על כך שיש לאדם שלוש נפשות. ואומר הרמב"ם, זה לא נכון. נפש האדם היא אחת. וכאשר רופא נפש בא לטפל בנפש, אז הוא חייב לדעת את מבנה הנפש. כשם שרופא שבא לטפל בגוף, חייב לדעת את המבנה של הגוף, אם הוא לא מכיר את הגוף, הוא לא יכול לטפל בגוף. כך רופא הנפש, ומה זה רופא הנפש, אומר הרמב״ם, מי שרוצה לתקן את המידות, תיקון המידות זו רפואת הנפש וכוחותיה. אז כאשר באים לתקן את המידות, חייבים להכיר את הנפש, את הכוחות השונים של הנפש. מי שלא מכיר את הגוף, לא יודע מה גורם מחלות לגוף, זה ההמשך, אילו דברים יבריאו, אז הוא לא יכול לטפל בגוף. כן, אשר ירפא הנפש וירצה לתקן המידות, צריך שידע נפש האדם בכללה ובחלקיה, מה יחלה אותו, מה יבריאה. מפני זה אומר שחלקי הנפש חמישה. אומר הרמב"ם, נפש האדם היא אחת, יש לה חמישה, לא שלושה, חמישה חלקים. הזן והמרגיש והמדמה והמתעורר והשכלי, שאנחנו כעת נעסוק בעזרת השם, כמו שאמרתי, מעט במשהו בכוח המדמה. החלק הזן הוא החלק הקשור למערכת העיכול. במקום המילה הזן אפשר להגיד באופן מאוד כללי, גוף. זאת אומרת, הגוף הוא גם כן חלק מהנפש של האדם. ובין שאר הכוחות, אם החלק הנמוך ביותר זה החלק הזן, הגוף, החלק העליון ביותר, הרמב״ם מדבר על כך אחר כך בהמשך הפרק, הוא החלק השכלי. באמצע יש עוד שלושה חלקים, ואנחנו כרגע עוסקים בחלק המדמה, שהוא נמצא בתווך בין הצד הגופני, הפיזיולוגי ממש של האדם, זאת אומרת, הצד של מערכת העיכול וכו', לבין, בקצה השני, השכל של האדם. לפני שנתקדם, אני רוצה לשאול, למה כל כך חשוב לרמב״ם העניין הזה? למה חשובה האמירה הזו, וזו הכותרת של הפרק, הפרק ראשון של שמונה פרקים, אגב, לא אמרנו, מי שלא מכיר, שמונה פרקים זה ההקדמה של הרמב״ם לפירוש שלו למסכת אבות. אם הרמב״ם כתב פירוש למשנה, בגיל מאוד צעיר הוא כתב את הפירוש הזה, ובמקומות מסוימים הוא כותב הקדמות ארוכות, כאשר הוא רואה צורך בכך. בהקדמה של הפירוש שלו במשנת אבות, הוא כותב שמונה פרקים של הקדמה. זה השם שמונה פרקים. שמונה פרקים של הקדמה למסכת אבות. גם לפירוש שלו למסכת אבות, על שמונה פרקים נכתבו הרבה פירושים, נכתבו ספרים על שמונה פרקים. שער חרל"פ למשל, בימי מרום, הפרק הראשון זה פירוש שלו לשמונה פרקים. בכל אופן, נחזור לעניין עצמו. למה חשוב לרמב"ם להגיד שנפש האדם היא אחת? מה אכפת לך? שלוש, חמש. הרי אתה אומר, יש זן, מרגיש, מדמה, מתעורר שכלי. תגיד שזה חמש. נפשות, או תגיד שזה נפש אחד שיש לה חלקים שונים, מה זה משנה, כן? יש שם בהמשך, אחר כך אתה תדמה את זה, קדוש ברוך הוא ביחס לעולם, כמו נפש האדם ביחס לגוף שלו. שלהראות שכל החלקים הרוחניים
קיימים, שקיימים, שמשפיעים על החלקים הגשמיים, כולם בעצם במקומם באותו מקום, ובעצם נותן כאילו טריגר לבוא ולומר שאלוקים הוא מחולק או משהו, זאת אומרת, להראות שהכל בסוף מכונס לאותו מקום. אז אני שואל, זה קשור רק לעניין, נאמר, תיאולוגי, אמוני, משקפתי? אתה תיארת עכשיו שזה חשוב, כי זה כמו משל לאחדות השם, שזה ודאי הנושא המרכזי אצל הרמב"ם, אחדות השם ללא ספק, אבל הרמב"ם אמר שהרופא, שמי שבא לתקן את המידות, מי שרוצה לתקן את המידות, הוא צריך, לא מי שעכשיו בא לעסוק באחדות השם, במובן הפילוסופי של הדבר, או במובן המשקפתי של הדבר, מי שבא לעסוק במידות, הוא צריך לדעת את המבנה של הנפש. ואני שואל, מה נפקא מינה בתיקון המידות, בעבודה שלנו, למה זו נפקא מינה כל כך גדולה, וברור שמבחינת הרמב"ם זו נפקא מינה, כי טעו בזה הרופאים וכו', לדעת שנפש האדם היא אחת, או שיש כמה נפש. אחריות. מה אתה אומר? אחריות. מה זה אומר? בסדר, אני שומע, אני רוצה לחדד את זה מעט יותר כמו שאני מבין. אני חושב שנפקא מינה היא כמה כל אחד משפיע על השני בתוך ה... זאת אומרת, אם זה אחד, אז בעצם הם הרבה יותר מחוברים והרבה יותר משפיעים על השני. כן. אז אני רוצה להגיד, אני רוצה לומר שני דברים כלליים. זאת אומרת, קודם כל, זה שכל הדברים הללו הם חלק מהנפש שלנו, הם חלק מהנפש שלנו, זה אומר שאנחנו צריכים, אני אומר כך, ואני יודעתי, המובן הפשוט הוא שאנחנו נקראים לעבוד את השם יתברך בכל החלקים. זאת אומרת, אם הייתי אומר למשל שיש לי יצר טוב ויש לי יצר רע, ואלו שני כוחות שמתרוצצים בקרבי, אני רוצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא בחלק הטוב, ואני רוצה אולי לדחות את החלק הרע, שהוא איזשהו כוח אחר שמנגד אותי כביכול, זאת אומרת, אני מזוהה עם האני הטוב, ואני רוצה להתנגד אל הרע, ואז אולי הרע הזה, אין מה לעשות איתו, זאת אומרת, כל העבודה איתו תהיה רק לדחות אותו. כן, חז"ל אמרו, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבביך, בכל לבביך בשני יצריך, ביצר הטוב וביצר הרע. מה חז"ל התכוונו כשהם אמרו לאהוב את השם ביצר הרע? מה הפשט? לאהוב את השם ביצר הטוב, מובן. מה זה לאהוב את השם ביצר הרע? אז יש באמת מי שמסביר שלאהוב את השם ביצר הרע הכוונה היא איך אוהבים את השם ביצר הרע? על ידי זה שנלחמים ביצר הרע, על ידי זה שנאבקים ביצר הרע, כך אוהבים את השם ביצר הרע. אבל אפשר גם להבין אחרת, אפשר להבין שבהבטאת השם אלוקיך בכל לבביך, בשני יצריך, הכוונה היא שיש עבודת השם ביצר הרע. דהיינו, יצר הרע זה לא דבר שהוא מחוץ לי, אלא הוא חלק ממני, להיכנס עכשיו להגדרה מה זה יצר הרע, אם מה זה מזוהה בכוחות פה, אם אפשר לזהות אותו, אבל יצר הרע הוא כלי לעבודת השם. הקדוש ברוך הוא ברא יצר רע, אז אני צריך לעבוד גם עם יצר רע. תוך הנחה שיש בי מין שני כוחות כאלו, בתוך הנפש שלי, יצר טוב ויצר רע, אז אני צריך לעבוד בשניהם. אם יש בי את החמישה כוחות הללו, אני צריך לעבוד את ריבונו של עולם, אני צריך לתקן את מידותיי כחלק מעבודת השם, בכל חמישה הכוחות הללו. זאת אומרת, אם אני אקדיש את הזמן שלי רק, למשל, לעבודה השכלית, ואני לא אעבוד בכלל ברגש, או לא אעבוד בדמיון, אז אני לא עובד עם כל הכוחות שיש בנפש שלי, שזה אני. הנפש שלי זה אני, אלה הכוחות שלי. ואני לא שכל מעופף, ככה הרמב״ם מגדיר את המלאכים, שכלים נבדלים. המלאך הוא שכל בלבד, ובלי להיכנס שם בדיוק מה הכוונה, אבל המלאך הוא שכל, הוא לא בגוף. אני בגוף, אז יש לי גם כוח זן. אז האם בכוח הזן אין עבודת השם? האם בכוח הזן אני לא נקרא לעבוד את ריבונו של עולם? כוח הזן לאן הוא שייך? הוא היצר הטוב, הוא היצר הרע? הוא לא חלק מעבודת השם? איך לאכול, איך וכולי? איך להשתמש בגוף? אז גם הדמיון הוא חלק מעבודת השם שלנו. הכוח המדמה הוא חלק מהכוחות של הנפש שלנו, ולכן אני נקרא לעבוד את ריבונו של עולם, לתקן את מידותיי, בכלל לעובדו יתברך, גם באמצעות כוח המדמה שלי, גם באמצעות כוח דמיון. אחת, שתיים, באמת, עיקר המשמעות, אני חושב, שהנפש היא אחת, המשמעות המרכזית היא שיש מערכת של יחסי גומלין בין הכוחות השונים. זאת אומרת, יש השפעה בין כוח אחד לכוח אחר. כך דוגמאות פשוטות ונאמר, כל אחד יודע שבין הכוח הזן או בין כל הכוחות הגופניים
לבין הכוחות שאנחנו קוראים להם נפשיים, יש השפעה עצומה. ברמה הפשוטה ביותר, אדם שהוא מאוד עייף, הוא עצבני יותר. כל דבר קטן מקפיץ אותו. מה זה קשור? הוא לא נתן לגוף את מה שהגוף צריך, המערכת לא עבדה, לא התפרקו החומרים שהם צריכים להתפרק. עכשיו הוא מוציא את זה לא בצד הגופני, מוציא את זה בצד הנפשי, בצד המידותי. למה? הוא לא אוכל כמו שצריך, זמן שהוא לא אוכל כמו שצריך, אז גם השכל שלו לא עובד כמו שצריך. אז הוא לא מרוכז, הוא לא מרוכז, הוא גם לא מבין את התוספות. למה? בגלל שהוא לא אכל. מה זה קשור? זה הצד הגופני, זה הצד השכלי, זה הצד הנמוך ביותר, זה הצד העליון ביותר, אבל יש השפעה בין החלקים השונים. אז גם בין הכוח המדמה לבין שאר החלקים, וגם ביחס לכוח השכלי, ואנחנו בעיקר נדבר על היחס בין כוח הדמיון לבין השכל, בין הדמיון לבין השכל יש מערכת יחסים. יש פה יחסי גומלין, והשכל משפיע על הדמיון, הדמיון משפיע על השכל. כתוצאה מכך, אני מקדים את המאוחר ואומר, אם אדם בעבודת השם שלו, הוא מפתח מאוד מאוד את השכל שלו, אבל הרגש שלו נמצא מאחור, הדמיון שלו נמצא מאחור, חלילה אפילו נמצא במקומות לא טובים, במקומות נמוכים, הוא עובד על השכל שלו, את השכל הוא כל הזמן מקדם, הוא כל הזמן מתקדם בידיעות תורניות, בידיעת השם, כל הזמן עובד מבחינה שכלית, אבל הוא לא עובד מבחינה רגשית, הוא לא עובד מבחינה דמיונית, אז נוצר פער. נוצר פער בתוך הנפש שלו, נוצר חוסר איזון בנפש. הנפש היא לא מאוזנת. זאת אומרת, השכל שלו נמצא בהבנות במקום א', במקום רוחני מתקדם, אבל הדמיונות שלו והרגשות שלו, הם עוסקים בעולמות אחרים לגמרי. לכן, כאשר אנחנו באים לעבוד, בוא נדבר תכלס, כי אנחנו נמצאים בישיבה, זה לא רק בישיבה, אבל נדבר עכשיו, אנחנו בחורי ישיבה, כשאנחנו נמצאים בישיבה, אז אנחנו צריכים להתקדם כל הזמן בכל הכוחות. וזוז ביחד, אחרי זה מין, לא עושים אישור קו, מה שנקרא, כן, אז יש, זה הכל מחובר בשלשלאות, אנחנו מקדמים חלק אחד, וחלק אחד נושך אותנו אחורה. ואנחנו לא מקדמים את הנפש שלנו בצורה נכונה. צריך להתקדם, צריך להתקדם ביחד, צריך לנוע ביחד. לא אומר שזה בדיוק באישור קו, כן, זה רק המשל, אבל צריך להתקדם ביחד כי יש יחסים. זה לא יכול לעבוד, זאת אומרת, זה לא עבודה נכונה שמתקדמים רק בחלק אחד ולא מתקדמים בחלקים האחרים, ובסוף זה גם משפיע על החלק שבו אתה מתקדם אם אתה לא מתקדם בחלקים האחרים. כל זה קשור תחת הכותרת של נפש האדם החקיד. לא אמרנו איך בפועל עובדים על הרגש. איך בפועל עובדים על הדמיון? שאלה מאוד מאוד גדולה. יכול להיות שיהיה מי שיאמר שהעבודה על הרגש היא דרך השכל. יכול להיות, זה דיון, לא יכול להיות, יש אומרים. זה דיון, איך עובדים על הרגש? אבל לפחות אני חדור מטרה לעבוד על הרגש. הרגש הוא חלק ממני, הוא חלק מהנפש שלי. אז הרגשות שלי צריכים להיות גם כן תבולים במקווה הזה של עבודת השם. לא יכול להיות שהרגשות שלי יישארו במקום נמוך, והשכל שלי הוא יתקדם קדימה, הוא יעוף קדימה בעבודת השם ובתורה. אז אני יוצר אצל עצמי נפש קרועה, נפש שהיא לא אחדותית, אני לא מפתח את הנפש שלי בצורה נכונה. טוב, זה באופן כללי על האמירה של נפש האדם היא אחת, שזו נקודה מאוד מאוד קריטית, זה פה לא איזו ידיעה פילוסופית, תיאורטית. עכשיו, אומר הרמב״ם, התרכז בחלק המדמה, כמו שאמרנו, והחלק המדמה הוא הכוח, מה זה החלק המדמה? הרמב״ם מתאר, הוא הכוח אשר יזכור רישומי המוחשים אחר העלמם מקרבת החושים אשר הסיבום, הסיבום. זאת אומרת, אדם ראה משהו, נאמר, ניקח לדוגמה את חוש הראייה, אדם ראה משהו, ועכשיו המשהו הזה כבר לא נמצא פה. החלק המדמה זה החלק שבו רשום המוחש ההוא, והוא יכול להיזכר בו, דמיין, וירכיב קצתם אל קצתם, ויפריד קצתם מקצתם, ולזה ירכיב זה הכוח מן עניינים אשר השיגם, עניינים שלא השיגם כלל. זאת אומרת, אפשר על ידי הרכבה להרכיב דברים שמעולם לא השגת אותם, ואי אפשר להשיגם. אפילו תיאורטית אומר הרמב״ם, תמיד מבין את הדוגמה הזאת שהרמב״ם אומר, והדוגמה היא, כמו שידמה האדם ספינת ברזל רצה באוויר. כן, הרמב״ם מדבר על זה כאל דבר מן הנמנעות, היא לא יכולה להיות ספינת ברזל שרצה באוויר, הרמב״ם לא ראה ספינות ברזל שרצות באוויר, אבל הכוח המדמה הוא יכול, כיוון שהוא ראה ספינה במים והוא מכיר את האוויר, יכול לדמיין את הספינה באוויר. אז
זה החלק של הכוח המדמה שיכול לדמיין גם דברים בלתי אפשריים, כמו אדם שראשו בשמיים ורגליו בארץ, בהמה באלף עיניים על דרך משל, באלו עניים נאות. ובכאן תארו המדברים, הם מדברים זורקת פילוסופית מוסלמית המתקלמין, שהרמב"ם מדבר עליה הרבה, מתעמת איתה בספר מורה נבוכים. ובכאן תארו המדברים הטעות המגונה הגדולה, אשר בנו עליה פינת חטאתם בחלוקת המחויב האפשר והנמנע, נתקצר עכשיו למושגים, כי זמננו פה קצר עכשיו, שהם חשבו או הביאו בני אדם לחשוב כי כל מדומה אפשר. אומרת, המתקלמין, המדברים, המוסלמים טענו, הכת הפילוסופית הזאת, כל דבר שאדם מדמיין הוא אפשרי. והרמב"ם אומר, מה פתאום? אדם יכול לדמיין דברים שהם באמת בלתי אפשריים, שהם לא ייתכנו, אבל אין בעיה לדמיין אותם. יכול לדמיין אותם. ומורה נבוכים, הוא אומר, כאשר הוא בא להבחין בצורה מובהקת בין הדמיון לבין השכל, ואין שאלה לאן הרמב"ם נוטה, דהיינו, מה אצל הרמב"ם זה הכוח המרכזי, הכוח העליון יותר, אם נצטרך לחלק ציונים, מי יקבל ציון יותר גבוה, השכל או הדמיון, אין שאלה אצל הרמב"ם, זה ברור שהכוח השכלי הוא הכוח הגבוה והכוח המדמה הוא הכוח הנמוך, אבל הוא מגדיר את זה גם. אומר הרמב"ם, דע, אתה האיש המאיים בזה המאמר, שאם ידעת הנפש וכוחותיה, והתאמת לך בכל דבר לפי אמיתת מציאותו, הנה תדע כי הדמיון נמצא לרוב בעלי החיים. גם לבעלי החיים יש דמיון, לרובם, אומר הרמב"ם. ושהאדם לא הובדל בדמיון, זה לא מייחד את האדם, היכולת לדמיין. ואין פועל... זה נכון שלבעלי החיים יש דמיון? אין לי שום ידיעה בזה, אני יכול לדמיין את זה, אבל אין לי שום ידיעה בזה. אין לי שום השכלה בזה. ואין פועל הדמיון, פועל השכל. עכשיו, תראו את ההגדרה של הרמב"ם, זה מאוד מעניין. אין פועל הדמיון, פועל השכל, אבל אופקו. הרמב"ם אומר, תדע לך, הדמיון והשכל הם שני דברים הפוכים. הפעולות שלהם הן פעולות אופקיות. מעניין את ההגדרה של הרמב"ם. מה אומר הרמב"ם? אומר הרמב"ם, השכל יפרק המורכבות, צריך להיות כתוב פה. יפרק המורכבות, ויבדיל חלקיהם, ויפשיטם, וישיג מן הדבר האחד עניינים רבים, דילקי, ויציירם בביתתם ובסיבותם, ישיג מן הדבר האחד דברים רבים. והוא יודע לחלק בין הדברים הכלליים, שורה אחרונה בצד ימין. בשכל יבדיל העניין הכללי מן העניין האישי, כן? זה לא נכון באותנו. שכל יבדיל העניין הכללי מן העניין האישי. השכל הוא מפשיט. זאת אומרת, יש דברים חומריים, ואני יכול לקחת דבר חומרי, ובשכל להבין שהשולחן הזה הוא נראה לך באופן חומרי, כמו שהוא נראה, אבל בעצם זה כל מיני מולקולות, התחומים שמתרוצצים פה וכן הלאה. משהו שאני בכלל לא רואה אותו בעיניים, אבל אני יכול להבין שזה לא נכון בכלל מה שאני רואה. אני יכול להפשיט דברים. אני יכול למשל לדבר על מושגים, ללמוד גמרא, ולדבר על מושג מסוים בסוגיה כלשהי, לא משנה כרגע, ולהפשיט אותו, זאת אומרת לעלות לעומק שלו, לסברה שלו, לסיבה שלו, לתכלית שלו, כל מיני רעיונות, הגדים, לחלק בין דברים פרטיים לדברים כלליים, זה הפועל של השכל. אבל דמיון, אין לדמיון פועל דבר מאלו הפעולות, שהדמיון לא ישיג אלא האישי המורכב בכללו. כן, הדמיון הוא לא יכול לדמיין משהו כללי. אני לא מדמיין עקרונות רוחניים. הדמיון הוא חומר, הוא קשור, הכל תראו את הלשון של הרמב"ם, הכל גשם או כוח מכוחות הגשם. כן? כמו שידמה המדמה איש אדם וראשו ראש סוס ולא כנפיים וכיוצא. וזהו נקרא הבדוי השקר. ולא יוכל הדמיון בשום פנים להימלט בהשגתו מן החומר. ואפילו הפשיט צורה אחת בתכלית ההפשט, ולכן אין בחינה בדמיון. אומר הרמב"ם, הכוח המדמה הוא כוח חומרי, הפוך מהכוח השכלי. הכוח השכלי הוא מפשיט את החומר, והוא מצליח להגיע לדברים, לעקרונות, לאידיאלים, לסיבות, לתכליות, לכל מיני גדים, פילוסופיים, דעתנים, הדמיון הפוך, הדמיון הוא כוח חומרי. אתה יכול להרכיב ראש של סוס עם גוף של אדם ולהפך וכן הלאה, יכול לעשות כל מיני הרכבות. זה משהו מאוד מאוד חומרי, מאוד טכנוקרטי, מאוד טכני. זה הכוח של הדמיון, ולכן הרמב"ם אומר, הדמיון זה דבר נמוך. אנחנו רוצים להיות אנשים משכילים, להתעסק בשכל, להשכיל את השם, לדעת את השם, זו העבודה שלנו. והדמיון הוא כוח נמוך, הוא כוח חומרי. עכשיו, לא רק שהדמיון הוא כוח חומרי,
אלא הוא כוח שמאוד מאוד מטעה. פה נראה את התורה של רבי נחמן, רבי נחמן מדבר הרבה מאוד על הכוח מדמה, ממש. יש הרבה הרבה תורות ברבי נחמן בנושא הזה של הכוח מדמה. למשל פה בתורה הזו, בליקוטי קמא כ"ח, הוא אומר כך, צריך כל אדם להוציא את עצמו מהמדמה ולעלות אל השכל. זו העבודה, כל אדם צריך לצאת מהכוח המדמה, לעלות אל הכוח השכלי. וכשנמשך אחר המדמה זה בחינת שרירות לב, שהוא הולך אחר המדמה שבלב. כשיוצא משרירות הלב הוא משבר ליבו אבן, זה בחינת שמיר, הוא משבר את האבן, שעל ידו נכנע האבן, ואינו הולך אחר התאוות המדוניות, והולך אחר השכל. כן, צריך לצאת מהדמיון, אומר רבי נחמן. ובשיחות הר"ן הוא אומר, תאר את היצר הרע ככוח הדמיון. היצר הרע דומה כמו מי שהולך ורץ בין בני אדם וידו סגורה ואין אדם יודע מה בתוכה. והוא מרמה בני אדם ושואל לכל אחד מה אני אוחז, ולכל אחד נדמה כאילו הוא אוחז מה שהוא מתאווה. ועל כן הכל רצים אחריו, כי כל אחד סובר שיש בידו משהו חפץ, ואחר כך הוא פותח את ידו ואין לו כלום. כן, ממש היצר הרע, שהוא מרמה כל העולם, והכל רצים אחריו, והוא מרמה לכל אחד ואחד, עד שנדמה לכל אחד ואחד כאילו יש בידו משהו חפץ. כל אחד פשטותו ותאוותו, אחר כך בסוף הוא פותח את ידו ואין בה כלום. עוד דימוי, אומר רבי נחמן, נדמו כל התאוות של העולם כמו עמודי אור הנכנסים בבית מן אור החמה. אתה רואה, כאילו, פסים של אור. כנראה בחוש שהם נדמים לעמודים, וכאילו רוצים לתפוס אותם מעמודי אור. תופסים וחוטפים, ואין בתוך היד כלום. לא נשאר בסוף שום דבר, זה בכאילו, זה לא באמת. זאת אומרת, הכוח המדמה לא רק שהוא כוח חומרי, כמו כל כוח חומרי, הוא מטעה, אבל אולי הוא מטעה אפילו יותר מכל כוח חומרי. מה שאני חש בחוש הטעם, אז אני חש אותו. אבל מה שאני מדמיין שאני אחוש בחוש הטעם, כשאני אוכל מאכל מסוים, למשל, אם אני רואה, על קופסה של, תראו, דוגמאות פשוטות, כן? קופסה של עוגיות, איזו עוגיה פתוחה כזאת, צויר יפה בחוץ, ונראה לך שהקרם שוקולד שם הוא משהו, משהו, אתה פותח את השקית ובסוף זה נמרח שוקולד כזה פשוט. ואחר כך אתה קונה עוד פעם את הקופסה הזאת, וכן הלאה, וככה מתגלגלים מיליונים ומיליארדים בעולם. למשל, עולם הפרסום עובד מאוד מאוד על הכוח המדמה של האדם. הכוח המדמה הוא חושב, הוא לא חושב, הוא מדמה, כן? שהוא ישיג דבר מסוים, ובסוף זה לא. או שזה שום דבר, או שזה משהו אחר לגמרי ממה שהוא דמיין, וזה בלוף, זה לא אמיתי, אין פה משהו אמיתי. וככה היצר הרע עובד, היצר הרע מושך אותנו, תאוות מושכות אותנו להשיג איזה דבר, וכשאדם מגיע לזה בפועל, לא נשאר עם שום דבר ביד, תכלס, לא נשאר לו שום דבר. גם מה שהוא חשב שהוא ישיג, הוא לא ישיג. לא שהוא ישיג את מה שהוא חשב שהוא ישיג ולא ישיג השגות עליונות. גם מה שהוא חשב שהוא ישיג, הוא על פי רוב לא משיג. כן, הכוח המדמה הוא כוח מאוד מאוד מטעה. דוגמה הקלאסית, אני חושב, במקרא, בתנ"ך, זה אמנון ותמר. כן, גדולה השנאה של שנאה, מאהבה של רעבה. הדמיונות יכולים לרוץ למקומות מאוד מאוד חזקים, אבל שנייה אחר כך ריק. מוחלט, שום דבר, לא נשאר כלום, כל האהבה פרחה ברגע היא אפס. לא רק שהיא אפס, אלא היא הפכה לצד השלילי, היא הפכה גדולה השנאה של שנאה מאהבה של האיבה, שום דבר, זה הכל היה דמיון, אבל לא נשאר מזה כלום. זה מה שמתאר פה רבי נחמן, זה מתאים לדברי הרמב"ם שאמרתי. עכשיו, אבל אני רוצה לחזור למה שאנחנו אמרנו קודם. זה ברור, שאם הקדוש ברוך הוא, נטע בנו את הכוח הזה, את הכוח המדמה, את כוח הדמיון, אז זה ברור שהוא משהו שהוא טוב, הוא לא שלילי בעצם, ואפשר להשתמש בו, כמו שראינו, כיוון שנפש האדם היא אחת, אז צריך להשתמש בו. יש בחז"ל הרבה התייחסויות לעניין הזה שהקדוש ברוך הוא לא ברא שום דבר לבטלה. חז"ל אומרים שדוד המלך שאל למה צריך שיהיה עכביש בעולם, כן? עד שהקדוש ברוך הוא לימד אותו. במערה, שאול נכנס וכולי, שם היה להתחבא במערה, והעכביש טבע את העקורים, ולכן לא חשבו שהוא מתחבא במערה, וכן הלאה. לא, מכירים את המדרש הזה. וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, אין שום דבר שהוא לבטלה. גם במידות הנפש אין שום דבר שהוא לבטלה. אני מצטט הרבה את הגמרא, הגמרא אומרת גם בברכות, גם במגילה, אומרת הגמרא, שכל מילה שכתובה במקרא בין שתי אותיות, דהיינו בין שתי אזכרות של שם השם, זה מלמד על הגדלות של העניין הזה. עכשיו כתוב,
כל דעות השם. גדולה דעה שניתנה בין שתי אותיות. אותיות ראי מזכרות השם. כל דעות השם. גדול מקדש שניתן בין שתי אותיות. השם, מקדש, השם, כוננו ידיך. שואלת הגמרא, מה תקפלו הרבה אחר כך הנה, אלא מעטה, גדולה נקמה שניתנה בין שתי אותיות? שנאמר, כל נקמות השם, נקמה זה דבר שלילי. גם נקמה זה דבר גדול, עונה הגמרא, אם, כן, במילתא, מיה גדולה היא, בעניינה היא גדולה. זאת אומרת, כאשר צריכה להיות נקמה, אז זה גם דבר גדול, ולכן זה נמצא בין שתי הזכרות של שם ושל השם. היינו, אין שום דבר, זה מאוד יפה בדרוש של הרב לפרשת תולדות, במדבר שיעור, שמדבר על זה שיש את המידות הבסיסיות של יעקב אבינו, המידות הבסיסיות של עם ישראל, הרחמנים והישנים ועמלי חסדים, אבל לפעמים ידו של יעקב יודעת לאחוז בעקב, בקצה של עשיו, ולהשתמש גם במידות העשוויות כאשר צריך. אין שום דבר בעולם שהוא לבטלה. אין שום כוח מכוחות הנפש שהוא לבטלה, אין שום מידה שיש שהיא לבטלה. כל מידה צריך לדעת להשתמש בה במקום הנכון, במינון הנכון. כמו שנחזור ונאמר, בשני יצריך, עבודת השם צריכה להיות גם ביצר הרע, כמובן זה מושג שצריך לזקק אותו ולהיזהר ממנו מאוד, כן? מהמשמעות שלו. האדם יכול לקחת את החלק הזן ולהשתמש בו לאיסורים ולאכול מאכלות אסורים. הוא יכול לא לאכול אחר מאכלות אסורים, אבל לאכול באופן מאוד מאוד לא בריא. או לאכול באופן מושחת, באופן מופרז, באופן שמזיק לו, באופן שהוא לא ראוי, תאוותני. הוא יכול לקחת את הכוח של האכילה ולאכול מצה, שזו מצוות עשה דאורייתא, ולאכול בשר קודשים, שזו מצוות עשה מדאורייתא, וכן הלאה וכן הלאה. וגם לאכול אכילת חולין במדרגה רוחנית כזו או אחרת, זה כמובן נושא שלם, אבל לאכול בשביל להחיות את נפשו. זאת אומרת, אותו כוח יכול לשמש למקום מאוד שלילי, מקום מאוד חיובי, ככה זה בכוח הזן, ככה זה גם בכוח השכלי, שאפשר להשתמש בו גם למקומות לא טובים, כמובן, חכם להרע, והם חכמים להרע, אפשר להשתמש בכוח השכלי לדברים מאוד לא טובים, אז גם הכוח מדמה. הכוח מדמה, פעמים רבות, כיוון שהוא יותר קשור לצד החומר, אז הוא הרבה יותר קשה להשתלט עליו מאשר על הכוח השכלי. קשור לצד החומר והוא הרבה יותר מטעה והרבה יותר נוטה לקחת אותנו למקומות לא טובים, אבל בעצם הכוח המדמה הוא משמש לדברים מאוד חשובים, כמו בהפכתי את הדף, כן? בליקוטי עניין, רבי נחמן אומר שם, על ידי התפשטות הנבואה, על ידי זה נתברר ונתתקן בחינת כוח המדמה. נבואה? נבואה היא קשורה לכוח המדמה. הרמב"ם אומר במורה נבוכים, חוץ מנבואת משה רבנו, נבואת משה רבנו לא קשורה לכוח המדמה, בנבואת שאר הנביאים היא קשורה אל השכל, אבל היא שורה דרך הכוח המדמה. בלי הכוח המדמה אין נבואה. כן? סיר נפוח אני רואה, לפניו מפני צפונה. מקל שקד אני רואה. נביא רואה מראות, מדמיין דמיונות. הכוח המדמה הוא כוח מאוד חזק בנבואה. נבואה זו מדרגה מאוד מאוד עליונה. יותר מהחוכמה באופן פשוט. אף שחז"ל אמרו בבת חכם עדיף מלביא. יש צדדים לכאן ולכאן, אבל נבואה זה כוח מאוד מאוד עליון. והכוח המדמה שייך לנבואה. זאת אומרת, נשים לב שהכוח המדמה עובד במקומות הכי עליונים, העליונים ביותר. נבואה, בית המקדש. כמה בית המקדש בנוי על הכוח המדמה? כאשר אדם נכנס לבית המקדש ורואה את הכהנים בעבודתם, ולווים שירם וזמרם, זה עבודה על הכוח הרגשי, על הכוח המדמה, כוח הדמיון. יש פה הרבה הרבה בעבודת המקדש וכל מה שסביבה את העניין של הכוח המדמה. זה לא משהו שכלי, זה לא משהו שאתה עכשיו בשכל, בגלל שהיית בבית המקדש, חווית איזו חוויה אינטלקטואלית, שכלית. אלא יש פה חוויה רגשית, יש פה חוויה דמיונית, או חוויה מאוד מאוד עוצמתית של כוחות אחרים. ועבודת המקדש היא, אין צריך לומר, שאנחנו מחכים לה ומתאבים אליה, היא דבר מאוד מרכזי בעבודת השם שלנו. זה השפיץ של עבודת השם. אנחנו מתקרבים ליום הכיפורים, כהן גדול, ביום הכיפורים, נכנס לפני ולפנים. עבודת המקדש, ומה העם עושה? אנחנו עומדים בתפילה על בית המדרש, והעם, מי שמצליח להגיע ומצטופף, כן, והכהנים והעם עומדים בעזרה. העם שעומד בעזרה הוא עומד פסיבי, והוא מסתכל. מסתכל, הוא מתבונן, מתבונן בעבודה של הכהן הגדול. כן, הוא רואה עבודה, והוא משתמש עכשיו לא בכוח השכלי, כן? וחווה חוויה מאוד מאוד משמעותית בעניין הזה. אז זה ברור שצריך לדעת לקחת את הכוח המדמה למקומות החיוביים. ופה אני רוצה לומר אמירה עקרונית, והיא,
הכוח המדמה הוא פועל עלינו במקומות לא טובים. וצריך להתמודד עם הדבר הזה. צריך לפתח כלים להתמודד עם הדבר הזה. אבל זה לא רק זה, או לא בעיקר זה, אלא הכוח המדמה צריך להשתמש בו במקומות חיוביים. הרבה פעמים הסור מרע בא על ידי העשה טוב. זאת אומרת, אם אני אשתמש בכוח המדמה שלי, בכוח המתרגשת, ממה למשל אדם מתרגש? ממה אתה מתרגש? אם אדם מתרגש, אני יכול להגיד את זה בצורה כזו או אחרת, אבל כולי לדוגמאות הפשטניות, אבל אדם יכול למשל להתרגש, פעם חבר שלי, תלמיד חכם, מורם באחת הישיבות, אמר לי שהוא שומע שדרני ספורט, שמתארים משחק כדורגל, הוא אומר, והוא מוסר לו, איזה החמצה, וכן הלאה. ואז הוא אומר, וואו, סוף סוף מישהו מתרגש בעולם הזה. איזה יופי שמישהו מתרגש. זאת אומרת, הוא מתאר את ה... הוא כל כך חווה, השדרן, משדר את ה... השדר שמשדר את זה, כל כך חווה את זה כחוויה עוצמתית, ואיזה התלהבות, ואם היה גול, היה סל וזה, התלהבות עולמית, וככה, ופה ושם, ו... עכשיו, יש בזה דבר יפה, שאדם הוא מתרגש. מצד שני, בהקשר למה שדיברנו קודם, יש פה גם צד מסוים של בזבוז כוחות של הנפש. זאת אומרת, אם אדם מאוד מאוד מתרגש מספורט, כלומר, ספורט תחרותי, וכן הלאה, טוב, זה לא מדבר, לא אומר את הדבר שלילי, זה לא דבר שלילי, אבל צריך לדעת. אם אדם משקיע את הכוחות שלו, את כוח הרגש שלו, משקיע בצורה עוצמתית את כוח הרגש שלו במקום מסוים, אז הרגש שלו הוא קצת גס. אין לו את העדינות להתרגש מדברים אחרים, אולי. למשל, אם אדם שהוא שומע מוזיקה, הוא שומע מוזיקה, נדבר רגע רק על עולם המוזיקה, הוא שומע מוזיקה, נדבר עכשיו על עולם השמיעה, שומע מוזיקה מאוד מאוד אגרסיבית, וזה ההרגל שלו, אין לו בכלל את הדקות, את העדינות, לחוות חוויה של מוזיקה עדינה, של חילוקים עדינים במוזיקה. הוא לא שם בכלל, השמיעה שלו לא נמצאת שם בכלל. השמיעה שלו מבוזבזת כביכול, או היא גסה אל מול השמיעה העדינה. אין לו את היכולת. הוא לא שומע, הוא לא באוקטבות האלו, כן? הוא לא נמצא במקום הזה. הוא לא שומע שם. אז ככה, כשאדם מבזבז את הרגשות שלו על מקומות נמוכים, הוא לא מאפשר לעצמו להתרגש מאוד מ... נגיד, למשל, מאיזו סברה מדהימה של רבי עקיבא איגר, נגיד, וואו, איזה מדהים. יכול להיות שאחד זה יותר טבעי לו להתרגש מסברה של רבי עקיבא איגר, אחד זה פחות טבעי לו, אחד יותר טבעי לו... עכשיו, אני לא אומר שאסור להתרגש מסטלין, אבל אני כן רוצה לעורר למחשבה. זה בצד של ה... שוב, זה לא דבר רע, כן? זה בצד של איפה אני, לאן אני מנתב את הכוחות שלי. ועכשיו, דווקא לא על זה רציתי לדבר. זה בדרך אגב. מה שאני רוצה לדבר הוא שבמקום להתעסק במה לא להתרגש, בואו נתעסק במה כן להתרגש. בואו, אם נדבר על כוח הרגש וכוח הרגש המרגיש והמדמה אצל הרב, כל הזמן הם הולכים ביחד, שימו לב פסקאות של הרב, הרבה הרבה מאוד הרגש והדמיון הם הולכים ביחד, כי הם באמת מאוד מאוד קשורים. הדמיון מעורר מאוד את הרגש, כמו שהרמב"ם אמר, הוא קרוב יותר אל החומר, הרגש הוא גם קרוב יותר אל עולם החומר מאשר השכל. כאשר אדם מרגיל את עצמו להתרגש מדברים מסוימים, זאת אומרת, הוא חווה חוויות של קדושה. חוויות. הוא... בתפילה אפשר לחוות חוויה של קדושה, או בריקודים של מצווה, הוא הולך להקפות שניות בבית הרב. אז הוא עכשיו חווה איזה חוויה של קדושה. גם אם יש לו גם חוויות אחרות, אבל הוא ממלא את עצמו בעוד ועוד ועוד חוויות של קדושה. הוא הולך אל קבר יוסף, הוא חווה חוויות של קדושה, חוויות של רוחניות. אז הוא מרגיע את הרגש שלו למקומות אחרים. הוא ממלא את הרגש שלו במקומות חיוביים. במקום להילחם עם הרגש שנמשך למקומות חלילה שליליים, או של חול, שהם לא מקדמים בעבודת השם, בלי להילחם בזה, בלי קשר לזה שלפעמים צריך אפילו להילחם, לפעמים להוריד מינון, אבל הוא בעיקר מוסיף עוד הרבה הרבה בצדדים החיוביים. הוא מוסיף קדושה.
מוסיף, משתמש בכוחות האלו, למשל, משתמש בשירה. המוזיקה זו דוגמה מצוינת, כן? כלומר, זה לא קשור ישירות למדמה, אבל אדם, איזה שירים אתה שומע? והאדם יכול למשל ללמוד בישיבה, ומבחינת הלימוד שלו, מבחינת הידיעות שלו, מבחינת ההשכלה שלו, הוא מתקדם, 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 מבחינת, לדוגמה אני אומר, השירים שהוא שומע, הוא נשאר באותו מקום שהוא היה לפני שהוא הגיע לישיבה. והוא לא זז משם. הוא יכול לשמוע שירים, אולי חלילה, חלילה, אפילו אם מילים לא צנועות חלילה, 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 וגם אם לא, דברים סתמיים, דברים שלא באים ממקום נפשי עמוק. אבל אם למשל הוא מקדם את עצמו, זה לא מה שחייבים לשיר דווקא פסוקים, אבל אם הוא מקדם את עצמו בעולם הזה, אז הוא פועל במקביל, ועולם השירה מאוד מאוד משפיע על עולם הרגש, הוא מבטא את עולם הרגש, אבל הוא גם משפיע על עולם הרגש. אז הוא מקדם את עצמו בעולם הזה של השירה, אז הוא מתקדם רוחנית לא רק בשכל, הוא מתקדם גם בעולם הזה של הרגש. וכן אותו הדבר בצד של הדמיון. שאל, אפשר להשתמש, אפשר וצריך, יש בתניה, באדמו"ר פיאסצנה, בהרבה הרבה מאוד דוגמאות, וגם ברב זצ"ל, הצעות לעבודה עם כוח הדמיון. איך להשתמש בכוח הדמיון באופן מעשי לעבודת השם? אפשר להתחיל בראשונים, הראשונים עוסקים בזה. למשל, מי שלמד מאמר שלישי בכוזרי, כאשר הכוזרי מדבר על עבודתו של החסיד, שם הוא אומר את העיקרון שאמרנו קודם, שהחסיד הוא המושל, הוא יודע לתת מקום לכל אחד מכוחות הנפש שלו, והוא מחלק לכל כוח מכוחות הנפש שמה שהוא צריך, הוא מדבר שם על מה החסיד עושה עם הכוח המדמה. והוא נותן דוגמה, למשל, שהחסיד מדמיין לעצמו את מעמד הר סיני. הוא מדמיין לעצמו את קריעת ים סוף. זה לא עבודה שכלית, אבל זו עבודה, והיא לא פחות עבודה, היא ממש עבודה. הוא, למשל, כאשר הוא יגיד אשר בחרבנו מכל העמים, או ישיר אתה בחרתנו, אז יכול לשיר אתה בחרתנו, כאלה מילים מאוד יפות, כי השיר יפה, כי המנגינה יפה, יכול לשיר אתה בחרתנו, כי כבר כמה זמן אפשר לעמוד בתפילה הארוכה הזאת, וצריך קצת להתפרק, יכול בכל מיני רמות לשיר אתה בחרתנו. יכול לשיר אתה בחרתנו, במקום או לא במקום זה כל כך משנה, תוך כדי שהוא מדמיין את מעמד הר סיני, וחושב על המשמעות של המילים אתה בחרתנו, אז זה מקום אחר לגמרי. אדם יכול לקרוא, להתפלל תפילת יום הכיפורים, יוצא לכם הצעה מעשי, ולומר, אחרי סדר העבודה, או תוך כדי סדר העבודה, לומר את סדר העבודה, יכול לשמוע את שערי בו ברקע, אבל משנה, הוא יכול להיות בסדר העבודה, ולקרוא אותם בלי לומר תמים, והוא יכול לדמיין. הוא יכול לדמיין את עצמו, הוא יכול לדמיין את הכהן הגדול בקודש הקודשים. הוא יכול לדמיין שכאשר הוא אומר את המילים שהשני המלובן, כן, שחסרנו כל אלה, אשרי עין ראתה, אשרי עין ראתה השני המלובן, משעיר הקורבן, יכול לדמיין את הדבר הזה. אז כאשר אתה מפעיל את הכוח המדמה, אתה פועל עכשיו על הנפש שלך פעולה של קדושה, לא בשכל, ברגש, במדמה. אז הנה לקחתי את הכוח המדמה והשתמשתי איתו, ואני משתמש איתו לפעולה בעבודת השם. אז אני מרומם את הכוח המדמה שלי, כן? למשל, השני המלובן תמיד מאוד תופס אותי, הדוגמה הזו, אנחנו ערב יום כיפור, אז אני אומר, דמיינו לעצמכם, את עם ישראל עומד, אנחנו מסיימים את תפילת יום כיפור, ומקווים לטוב. ואנחנו לא יודעים מה נחתם. ועם ישראל עומד בבית המקדש, צעד בית המקדש, כל העיניים נעוצות בחוט הזה, בשני, וכולם, אני רק אתחיל לדבר על זה, כבר יש את התחילה לצמרמורות. זאת אומרת, להתחיל לדמיין את הדבר הזה. יכול לדמיין את עצמי שם. עומד ומחכה לראות, יהפוך לבן או לא יהפוך לבן. יהפוך לבן, יהפוך לבן. תהיה ממשלה, לא יהיו פיגועים, לא יהפוך לבן. לא יהפוך לבן, מה זה אומר? ומה זה אומר, כן יהפוך. איזה עוצמות של רגשות מכונסים פה, ברגע הזה, בשניות האלו, שמחכים עם השני, יהפוך ללבן, לא יהפוך. אני יכול לקרוא את המילים האלו, אני יכול להפעיל את הדמיון שלי. אני יכול להפעיל את הדמיון שלי ולעבוד על זה בראש, זאת אומרת, איפה אני יכול להשתמש בדמיון שלי? כן, אני אתאר לעצמי לדבר הזה, תסלחו לי שוב על הדמיון הנמוך. פעם הלכתי, אני חושב, אולי אני מדמיין שהלכתי, אבל אני חושב שהלכתי באיזשהו רחוב, הר כרמל ובחיפה, ומתחתיי רחוק היה אצטדיון קריית אליעזר,
והיו שם, אני מניח, כמה עשרות אלפי אנשים. ושם כנראה מישהו הבקיע גול או פספס גול, ואני לא יודע מה היה בדיוק, אבל זה היה משהו כמו שכמה עשרות אלפי אנשים ביחד עושים כזה... כזה, כן? שום זה ביחד כמה... תארו לעצמכם, כל ההמונים שעומדים שם, להבדיל, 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 בבית המקדש, מחכים לשנייה הזאת, תראו איזה... מה פרץ להם מהפה. איזה וואו, איזה הנחה, או איזה הנחת רווחה, או חלילה הפוך. כשרואים את השני המלובה, עכשיו אני יכול לדמיין את עצמי עומד שם. יכול לדמיין אותם, יכול לדמיין אותי שם. כן? ולדמיין כהן גדול, אני יכול לדמיין את הכהן הגדול, איך הוא לא פרצוף, איך הוא לא נכנס לפרטים האלה, אבל... לא כדאי, אבל... אז זה מאוד משפיע, זה משפיע על התפילה שלך. זה משפיע על, על, על מה מעניין אותך, מה מעסיק אותך. כמו שאם תחומי עניין שכליים מסוימים מעניינים אותך, זה אתה במדרגה אחת, ואם אתה עולה לתחומי עניין אחרים, אתה במדרגה אחרת, אותו דבר בכוח מדמה, אותו דבר בכוח המרגיש. עכשיו, נקרא קצת מילים עוד בדברי הרב, הרב אומר דברים מדהימים. אחרי שראינו הרבה פסקאות, תורות, פסקאות, נגד הכוח המדמה, תראו מה הרב אומר, מדהים. באוצר הדמיון מונח כל האמת וכל הגודל, שמתברר כמעה, כמעה, ראו מה זה, על ידי כמה צינורות מקטינים ומזכחים של השכל. הצינורות של השכל הם מקטינים את הדמיון הזה. הם מזכחים אותו, אבל הם מקטינים אותו, אומר הרב. תראו את המשפט הבא, משפט מדהים. השכל הרציונלי שלנו איננו כי אם תלמיד קטן, המסביר קצת את כל אורח החיים שיש באוצר דמיוננו, השם והקדוש, החי וחיי... מציאות עליונה, המכרעת את המציאות הריאלית באיתניות, עצמיות, עבדת השכל, הוא רוצה ריאליה. מה אתה מדבר איתי עכשיו בית מקדש? מה אתה מספר פה סיפורים? אבל תתאכלס, איזה בית מקדש, איפה אנחנו נמצאים? עכשיו בוא נדבר שכל, בוא נדבר ריאליה. רבותיי, אם היינו מדברים ריאליה, לא הייתה פה מדינה היום. הרצל היה בן אדם ריאלי? אם... אדם היה רק ריאלי, לא היה לו דמיונות, הוא לא היה כותב איזה ספר הזוי, הלך תראה מדינת היהודים, הזוי לחלוטין, אז לא הייתה פה מדינת היהודים. הדמיון בסוף פועל פעולות הרבה יותר חזקות מהשכל, בעוצמות שלו. זאת אומרת, הוא בא ממקום כזה, אחר כך צריך לתרגם את זה. אתה לא יכול להישאר בהזיות. אתה צריך לתרגם את זה, ואחר כך השכל צריך לעבוד ואיך בונים בפועל מדינה. ותראו למשל מה הרב אומר אחר כך. כן, הוא אומר, הוו גודל לעוז החיים של דמיוננו העליון המתנשא מעל המצרים. ומה אמר הרמב״ם? הרמב״ם אמר, הדמיון יכול לפרק, להרכיב וכו' וכו'. אז זה דבר בדוי, זה שקרי. זה בדוי ושקרי, אבל הדבר הבדוי והשקרי הזה, בואו נמשיך את המילים. יש בדמיון מעלות כאלה שאין בשכל. הדמיון מחייב בנו את העולם בצורתו הרוחנית, ממילא עושה את מעותינו הרוחנית יותר שלמה. אלא שבהתגברותו הוא מטשטש את התואר של העולם המעשי, צריך להיזהר שהדמיון לא יתגבר יותר מדי, זה מטשטש את המציאות, זה דמיון, זה דמיוינס. אבל החלומות הגדולים, תראו את המשפט הבא, יסוד העולם הם. חולמים הנביאים, חולמים המשוררים, חולמים בעלי המחשבה הגדולים לתיקון העולם. זאת אומרת, כשהרמב״ם אומר שספינה רצה באוויר, זה מהנמנעות וזה דמיונות וזה שקר, הרי כל אחד מבין, שבזכות כמה משוגעים הוזים שדמיינו ספינה רצה באוויר, יש היום